מה שנראה עכשיו זה טבלאות שביסודם קשורות לשנה הזאת, תשע"א, וגם השנים תשע"ו. כמובן, על פי מה שידוע, מפורסם, הבאנו גם ביוטיובים, ברלן גם מרחיב בזה, שהתהליך של המשיח של גאולה מתשע"ו, על תשפ"א, שזה גאולה ביצה. הרבה יוטיובים שעשינו, מי שעקב ראה עוד כמה דברים מבוססים. כיוון שפה אנחנו רואים את המשיח, עם השופר, רוכב על החמור, כפי שמתואר בזכריה, יבוא חבור לבן. נו, היום צריך חמורים משל מרצדס. חיל הרעיון הוא כמובן מה שהמהר"ל אומר, אחרים גם אותו דרך. החמור מסמל חומריות, חומר. החמור פשוט. שמים עליו מסע, הולך, לא שואל שלא, לא מתעקה, זהו. חומריות, חומרי. בלי הרבה שכל, לא בלי שכל. בכל זאת, אומרים המפרשים מיחוד המהר"ל בעצם, זה היסוד, שהתקופה לפני בית המשיח תהיה חברה, יהיה תקופה חומרית. אנשי חומר, מה פירוש? נו, מה זה חומר? היום אידיאולוגיות יש, למה כל היום כל האידיאולוגיות, כל ההשקפות, בעצם ביסודם על פי החומר. מה שנוח נעשה לאידיאולוגיה, כן? נוח לעשות ככה, נו. זה הדרך, רואים את זה, תראו בו. בממשלה שלנו, איך ראשי ממשלה הבטיחו לפני זה ככה ואחרי זה ככה, כל אלה אנשי המפלגות הפשלות מיום ליום משנים את דעתם, כמובן שהכל לפי מה שהאנשים רוצים, איך אומר אבסאל סלנטר על הגמרא שהדור לפני משיח יהיה כמו כלב, שזה הכלב שהולך תמיד בהתחלה, אבל הכיוון הלוקח מהדון שהולך מאחריו. כך אומר אבסאל סלנטר, הדור שיהיה לנו, כבר שיש לנו למעשה, זה הדור שרואה, הראשים רואים מה רוצה המון העם, מה שרצונם רוצה זה מה שעושים, רוצים את זה, כן, ניתן לכם את זה, רוצים חילול שבת, כן, רוצים חנויות בשבת, כן, ניתן לכם כל מה שאתם רוצים, כן, זה דמוקרטיה, העם קובע, לא הקדוש ברוך הוא העם. אם כן, זה מה שאומר המהר"ל, שהתקופה הזאת היא דווקא לפני משיח, רק ההסבר שמסביר מדוע, בגלל שהחומריות מביעה פשטות, תמיד גם טיפשות, פשטות, והרעיון הוא שהדור שלנו, דור חומרי, שבעצם מה שהשכל, המחשבה לא פועלת הרבה, גם רואים את זה. כן, הכל זה פועל לפי האינטרסים, לפי הרצונות, כן, זהו. אבל המחשבה לא פועלת, ממילא גם לא מתקלקלת כל כך. כנראה זה מה ששאל מרדכי את אליהו, איך קצם שם על הכתובים, הגזרה של ההשמדה בדם או בטיט. הבתית מיד קרא להם לחזור בתשובה, וברוך השם חזרו והציל את עצמם. למה? היות ואם זה האדם, הכוונה שחס ושלום הנפש התקלקלה, כמו הנפש, הכוונה, אידיאולוגיה, פילוסופיה, אמונה, ממש, בשכל, נו, זה דם, זה סרטן אדם קשה לרפות, כמובן. נו, אבל היה שם רק נהנו מהסעודה של החשבירוש, גם ההשתחביה הייתה, למעשה זה לא היה ממש עבודה, זה היה ידוע. בכל זאת, לכן ניסו. נו, אנחנו עכשיו באותה תקופה, גם חומר, כן? מה היה בשואה עם ההשכלה, עם הרפורמים הראשונים הוא? חיבלו בשכל, עשו השקפה עקומה ובנו את השכל, זה היה סרטן דם. לכן לצערנו שהאבנים הזהירו אותם, אמרו לה, אנחנו לפני שואה ידוע. שאלו את הספר שלנו באנגלית עם פרופסור הרליק, זה הולוקאסט אין בייבל קוד. כל זה הרבנים אמרו, גם בעברית למעשה, השואה, בדיוקי אותיות. בכל זאת עם הפרופסור הרליק, באוניברסיטת ניו יורק. בכל זאת, זה סרטן אדם. טוב, זה מה שהחמור מסמל. המשיח רוכב על החמור,
התקופה של זמננו, לפני המשיח, שתקופה חומרית, שהשכל לא מקל, בעצם זה ההסבר, איך זה לפני השואה, בקושי הוא בעלי תשובה, יחידים, עולם גדולים, אבל לא הייתה כמו שעכשיו, מאז הקמת המדינה, עד עכשיו אומרים שיש 500,000 בעלי תשובה, מה קרה? זהו בדיוק, בגלל שהשכל לא התקלקלו כך עם ההשכלה, עם הרפורמה, היום יש רפורמה, רפורמה זה לא השקפה, זה נצרות מעודנת, כל הרפואים הראשונים עשו להם ככה, זה מתאים, זה מה שזה הולך, בסדר, לפי התורה, מנדלסון, זה... טוב, זה היה קלקול שכלי, קלקול שכלי מאוד קשה לתקן, סרטן אדם, אבל קלקול חומרי, גשמי, כמו שאנחנו היום, נו, ברגע שהאמת יתגלה, אז באופן אוטומטי השכל יתהפך. בכל זאת, נתחיל לראות את הטבלאות מאוד משמעותיות, וצריך הרבה מחשבה לראות ולהתבוננו. היום קצת קשה, יש אנשים חושבים בזה, עיתון שונה. בכל זאת, צריך מחשבה כדי להבין את הטבלאות. ברוך השם, אנשים רצינים, אנשי מדע גדולים, חזרו בתשובה. עבדנו איתם, פרופסור מייקלסון, הרווארד, דוקר רוטנברג, אחרים, ברוך השם. נראה עכשיו את הטבלאות, שכפי שמעתי, כדאי להתבונן טוב טוב בכל אחת. ולראות שזה רחוק מאוד מלהיות מקרי. אם כן, אנחנו נביא לכם פה בעצם אותו יסוד של טבלה ותוספות. דבר ראשון, זה הבסיס. הבסיס הוא, פעם אחת בתורה מופיע המשיח פורים, לא יומה, פעם אחת בתורה. נו, זה גם לא פשוט, פעם אחת. המשיח פורים, משפט מאותיות ומתאים, יש לו משמעות. אבל היותר מדהים בעניין הזה, הדילוג של האותיות, 5776, שזה הדילוג מאות לאות, כלומר מ-A, אתם רואים פה את כל התורה, כלומר, תות, עוד אחרי עוד, כן, פה מצרים, יוסף, כל הסיפור, עוד אחרי עוד, ידוע, ובתוך זה קיבלנו כבר במשורה, זה רמשי קודבר, רבנו ברכיה כבר מביא את זה לפני 800 שנה, בספר בראשית, פרק ב' על... מולד הלבנה, שיש יסוד כזה של דילוגים בתורה. אבולעפיה, הרוקח, זה יסוד שיש, התורה מגלה לנו דברים על ידי דילוגים. כן, הכל בתורה, וזה פה הדילוג המדהים של השנה, 5-6-6. למה השנה הזאת? בגלל שאמרנו בהתחלה שהתהליך של המשיח התחיל מתשע"ו, אם היינו תשובה, עושים כבר היינו אז. נו, ועכשיו תשפ"א, זה עת ביתה, זה בעצם גדולה ביתה, משיח ביתה בהם, אז צריך תשובה, אבל לא כמו יסודית, כמו שצריך. בכל זאת, זה ידוע, הרבה לא מוכיח בדניאל, את העניין הזה, אחרים מסכימים שמתשע"ו, 5,796 עד 5,781, תשפ"א זה יהיה תהליך, של התפתחות שקשור למשיח. נראה תכף טבלה גם שהדילוג 5,781, אומנם היא קצת לא ישר פה, אבל זו אותה טבלה למעשה. בכל זה הבסיס, מה אנחנו רואים פה, שעושית את הטבלה משמעותית ביותר, פשוט לא יומן. אתם רואים את המילה ישוע, בהגבלה, איך מאוד משמעותי, את השואה פעם שנייה, דרך אגב, תשע"ו מופיע פה ככה, ועוד פעם תשועה, ועוד פעם הישועה, אחת, שניים, שלוש, כן, ארבע, ממש לא יאומן, ממש כנגד חלקי הנשמה כנראה, שיהיה לנו ישועה שלמה, וכל חלקי הנשמה, לא ידוע, זה הרעיון של פסח, ארבע כוסות, כנת ארבע חלקי הנשמה, גאולה. נו, אולי, מי יודע, בכל סיפור. פעם אחת ישועה, פעם שנייה ישועה, פעם שלישית הישועה, ועוד פעם ישועה, ועוד פעם ישועה, אז חמש, כנת חמש חלקי הנשמה, אבל היחידה לא הייתה בגלות. טוב, המציאות היא מעניינת, כן? שהמשיח, פורים, תשע"ו, בדילוג של 5,760,
סטטיסטיקאים, הוא ש... לא שייך לשאול סטטיסטיקה, מה הסטטיסטיקה שהמשיח פורים בטבלה שמתייחסת תשעין וב, יופיע בדילוג של 5,776. אז סטטיסטיקה יגיד לי, אדוני, אין פה סטטיסטיקה, יש פה משהו שאי אפשר להסביר אותו. אבל סטטיסטיקה, מה זה? זה 1 ל-1,000, 1 ל-1,000,000. פעם אחת בתורה, המשיח פורים, פעם אחת לדילוג כזה. טוב, נמשיך הלאה, נראה עוד טבלה, שגם בה יש את 5,780. מה אותו דבר, הנה יש לנו פה 5,776 דילוג, אבל פה יש לנו, אמנם אין פה את הישועה, אבל יש לנו את מי שהביא לישועה, את אסתר, מגילת אסתר, לא יאומן, מגילת התו משותפת לאסתר, שועתה מתה לנצח, התשועה של אסתר מרדכי הוא לנצח, זה עכשיו, כן? זה מתאים, גם שחזל אומרים, אם ישראל יעשו תשובה, מה טוב, אם לא יעשו מעמיד עליהם מלך, כן, בגמרא בסנהדרין, חלק, אם לא יעשו תשובה, נעמיד עליהם מלך קשה כאמן, ו... יעשו תשובה, כנראה יהיו, תהיה מציאות כזאת, שיצטרכו לעשות תשובה, אבל תשובה צריכים. מעניין, ככה שבאמת המצב של היהודים באיראן, זה המצב שישראל היו בפרס, היום זה איראן, איראן אומרים שהסיבה היא שהפרסים עוד עברו את הנאסים, את הגזע הארי, האריאן, ואכן עשו את איראן, איראן כמו אריאן, נאצים, אוהבים את הנאצים, אוהבו אותם. כל זאת, נו, ברור, זה מה שהם רוצים לעשות, כמו הנאצים, להשמיע את היהודים, את ישראל. כל זאת מעניין התופעה של המשיח פורים, עם דילוג קטן של אסתר במגילת אסתר. דניאל מופיע, זה התח, ידוע, התח זה דניאל, הסיפור במגילה. והיה שלום וקורש, המלך פרס אז. נקרא משיח השם, ידוע, בספר ישעיהו, פרק מ"ה, קרא לו שם כורש משיחי, בגלל שעזר לישראל, להתנחל, לחזור לארץ, לבנות את המקדש אפילו. נו, זו הסיבה גם שמקובלים אמרו שאותו דבר, אותו ניצוץ היה גם דונותיו, שהכיר בנבואות שישראל יחזור בארץ בחזרה, הכיר בירושלים, מרכז זה, עיר הקודש הקדושה, שזה המקור של ישראל, היסוד של ישראל, רמת הגורן של ישראל, הכיר בית נחליות, כן, למה שטן, כמובן, תמיד נפריע, אבל זה מה שבאמת היה. כל זאת, גם זה אותו מיקום, דרך אגב, 5,776, כבר אמרנו, תשע"ו, זה ניסוך, מה כל הטבלות האלה משלימות אחת השנייה. בכל זאת, יש לנו פה עוד טבלה באמת אולי שהיא, כוללת הרבה, אנחנו ניסים לראות את העיקר, פה קצת אולי קשה להסתכל כל כך הרבה דברים, אבל נראה, זה אותו מקום. אתם רואים פה 5,776. הנה, המשיח, פורים מופיע פה, אבל כאן מופיעים עוד דברים, ישועה, כמובן, משוענו ישועה ותשועה, אבל פה אנחנו רואים פה כבר את המשיח, בבירור שמופיע, רואים פה את האפשרות, אומנם צו שיניין ואו, כפי שראינו, אבל יש לנו פה גם צו שינפי א', כן? אמרנו שזה מתחיל מצו שינה א', 5,736, וממשיך עד 5,701, כן? אם היו עושים את תשובה לפני זה, אז כבר אז היה. כל זה מעניין, אז מופיע פה משיח פורים, מופיע פה משיח, כן? עוד פעם, יש משיח בן יוסף, משיח בן דוד, מופיע פה יוסף, ודניאל כמו שראינו, אבל יש פה גם יסוד מעניין, אמונה מופיעה פעמיים, אמונה שחור, ועוד פעם אמונה, כן, בעצם פה אני רואה אמצע אמונה פעם אחת, מקום אחר לא יוצא פעמיים, לא, הנה פה, בסגול, גל המה משותפת, אמונה, יש את האמונות, כמנתיבות, שלום, יש אמונה של שכל, יש אמונה גם שהולכת ללב, נו, אמונה של שכל יש.
להרבה, מאמינים, מוכרח להיות בריא, אפילו איינשטיין כתב בספר שלו על החיים שלו, שברור שלו שיש בורא, הוא יש משגיח, בורא משגיח, למה? בגלל שכל על פי שנייה שהעולם ממשיך זה נס, חסר שהארץ יתרצל קצת ולהיה לכוח להסתובב כמו שצריך, גמרנו, כולם יעופו למעלה. אם כוכב אחד גם ירדם ויסה מהמסלול ויפגע באיזה עולם, כוכב אחר בעולם זה הסוף, נו, מאיינשטיין בספר הזה, על החיים שלו, נו, ברור שיש מי שמשגיח, אין, אבל למה יעשה להקים את המצורה המצוות, לא נראה שוקיה, אולי לא ידע את הקשר כל כך, אולי לא ילמדו אותו, לא היה רכים אז שילמדו אותו, אבל היום יש ברוך השם הרבה מדענים גדולים שחשבו בשביל מה שמה, כן, מאמינים, השכל ברוך השם, אבל גם למה יעשה, מקיימים את המצוות, יש הרבה כאלה שעבדנו איתם, גם זה שעשה את התוכנה הזאת, זה גם דוקטור אלכסן רוטנברג אמר פירוש, כן, שמדען מרוסיה, ברוסיה לא כך מלודים על האמונה, והוא בא לארץ, הכיר את פרופסור ריפס, שגם הוא מרוסיה, ופרופסור ריפס נראה לו את המציאות הזאת, והוא חשב, הנה הרוסים, רוב המדענים שעוסקים בזה רוסים, בגלל שהם חושבים, יש להם סבלנות, וכנראה אנשי אמת, ברגע שזה האמת, זהו זה. אבל לצערנו ישראלים, קצת קשה להם לקבל את זה. למין בתורה, מה לא, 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 לראות תקניות בשבת, זה אי אפשר. כל זה, המציאות היא מציאות, כן? שאמונה, אז אמונה שכלית יפה, יש הרבה, הרבה גילך, באמריקה שני שליש אמרו, שמאמינים שהקורונה משמיים, הם רואים תכף שזה דבר לא טבעי, אבל מה למה יעשה? נו, שבע המצוות המקווים, שהחמורות ביותר, זה הפלות, וזה, ידוע, הגשם היה 40 יום, למה? למה? מה תורה צריכה להגיד לנו שיהיה 40 יום? מה אכפת לי? מה? השינוי עם 40 או 30 או 100. אלא מה? אומרים חזק, השבוע רוצה ללמד את ישראל, שהם גרמו את העולם, כן? שהם גרמו הפלות, שהשבוע ייצור בלדות של 40 יום ויחסל אותם. לכן העולם יתחסל. מילא מה? הם כבר מבול של מים בכל העולם, אבל יש מבול של דבר, כמו שהמדרש ושיר השירים אומר, כן, מדרש יפה ביוד בית, בית, אני חושב, כן, אפשר אומר, סמוך לימות המשיח, דבר גדול בא לעולם, ודבר זה ביטוי לכל דבר, אם זה חולרה, אם זה סארס, אם זה טיפוס, כל דבר, גם קורונה. למה? אבל בדק, כדי להוריד את ישראל בתשובה, את העולם כולו. נו, אבל מה, הגויים גם צריכים לשמור שבע מצוות, ידוע, הדברים האלה, הם גם צריכים לשמור, עניין של משכב זכר, עניין של הפלות, ודאי שזה גם אחד מהידוע, מפורסם שזה אחד מהיסורים של שבע מצוות לנוח, לא. אבל מה נעשה? הדמוקרט, גמרתי השטן, זה מותר, כל מה שהעם רוצה, זה חשוב, מה שקדוש ברוך רוצה זה לא חשוב, לא. לכן דמוקרטי, גמרתי הסתה, הנה, שאובמה נבחר, אז הנאום הראשון שלו אמר, הפלות יהיו מותרות, כן, חתונה של זכרים יהיו מותרים, לא, לא, זה, זה, לא יודע, עם האיסלאם, עתיר הזה, טוב. בכל זאת, כנראה זה מה שהעם רוצה, דמוקרטיה, זה אמר מה שזה, כן. בכל זאת זה המציאות, בכל מה שרואים פה, אז המשיח פורים, והגבלה קורש, כפי שאמרנו, שמקובלים באמת אומרים שמה שקרה בפורים גם לעתיד שאתה מת על הנצח, לכן ישועת שועל הרבה פעמים פה, כן? וזה מה שאנחנו היום בדיוק אותו מצב, אז היה אמן שרצה לחסל את ישראל, היום יש אמני, וידוע שהאריה הקדוש אומר, למה אותיות אמן? אומר, אם ממנון זה האותיות של הגבורה החזקות ביותר מנסיפח, ואיזה חמשת הגבורות, או הבינה ששורש הגבורות. המאני זה אותו דבר, יש אולי את האלכס, לחזק את העסק. בכל זאת, זה מה שזה. בכל זאת, מה עוד רואים פה? יוסף, כנראה, משהו בן יוסף, שיקדם, זה המעניין שמופיע פה, כפי שראינו קודם, מגילת אסתר, אתם רואים בתוך זה מגילת אסתר, משיח, וגם תפשין פא, מעניין, אמונה פעמיים, דניאל, שזה התח, מופיע פה,
וכן, ישועה, כל המקומות ישועה, תשועה, זה ממש, אבל אמונה, בזכות האמונה, אומרים חז"ל, ישראל נגלו מצרים, בזכות האמונה יגאלו מהגלויות עכשיו, ישמעאל ואדום. נמשיך הלאה ונראה מה קורה בשנה שלנו עם אותה טבלה, 5,771, תשפ"א. מעשה זה אותה טבלה, רק פשוט והדילוג, אותו הכל זה דילוג, רק בגלל שהדילוג מאות לאות 5,771, זה משנה את התמונה, אבל זה אותו דבר. הנה יש לנו פה את המשיח פורים, מגילת אסתר, עוד פעם משיח, מעניין, משיח בני יוסף, אולי נרמז יותר חזק למשיח בן יוסף, ידוע שאסתר, כך אומר גם לוין, הייתה בכלל משיח בן יוסף. ודניאל מופיע פה, ממש אמונה כמו שראינו, זה אותם דברים, קורש. כן, זה ספק מעניין שאין פה משיח ובני יוסף, שלא ראינו קודם. בכל זאת, מגילת אסתר זה ראינו, כל נמצא, בכל זאת, זה אותה טבלה, אותה טבלה, מעניין, שהיא בדילוג של השנה הזאת, תפשין, פי א', מה מאות, א' למם, 5,781 אותיות, להיות ומקודם זה היה 5,706, אז זה היה ישר, אבל פה זה עקום, בגלל שהמרחק הוא שונה קצת. אם כן, טבלה מעניינת, שמלמדת על היסוד באמת, שמת תפשין א' ו', ושתפשין פי א', מהשפוט ירים אביון, כפי שמחתם ספרו לפני 90 שנה, כמו שיבחו קצי, בעצם זה אותו מהלך שצריך להביא אותנו לגאולה. נו, יפה. מה יהיה, מה חסר? נו, מה חסר? יש לנו את הכל. הצריכים כולם. אז כמובן, מה חסר זה תשובה, אמונה. כן, אמונה, תשובה. אם כן, פה באמת אנחנו רואים יותר. כלומר, זאת אותה טבלה גם. כן, אתם רואים פה את המשיח, תכף נראה, לא פה, סליחה, זה טבלה אחרת מעניינת, שמופיע בה משיח יבוא, כמובן שלא יכול להמשיך, יבוא בפורים, אבל הפגישה הכי טובה של המשיח יבוא, יבוא מלא, כן, עם פורים, פשוט לא יאומן, גם מרמז למה שראינו קודם בדרך אחרת, שהמשיח פורים, ופורים זה לא יומה, הפגישה הכי טובה, אבל פה יש לנו קצת אקטואליה, היום יש לנו את המנאי, כן? דרך אגב, יש פה את השנה הזאת, כן? מתשפ"א, תשפ"א, אתם יכולים לראות פה, המם זה המם של נגעים, לא יום יש לנו הרבה נגעים, הקורונה, אבל בעצם תספרו את האותיות, בדיוק אותו דילוג, מתשפ"א, ואפילו האמת היא זה תשפ"א, צריכים לבדוק ולראות, כן, שזה תשפ"א, כן, תשפ"א, מתשפ"א, מהשפוט ירים בגבון, תראו את מספר האותיות, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, זה 11, עוד פעם 1, 2, 3, 4, 5, גם 11, כן, ב-11 אותיות, 11 ארורים יש, כן, ב-11 אותיות, מתשפ"א, מהשפוט ירים אביון. נגעים, מעניין. בכל זאת, יש לנו את עוד פעם את הדמיות של פורים, יש לנו את פה קורש, יש לנו מאוד מעניין את אסתר, תשימו לב, פה אסתר מסתתרת, שהסמך שלה זה הסמך של יוסף, יוסף יבוא, היא בבחינת משיח בן יוסף, ועוד מתאים לה ככה עם רון. אבל כשרואים את המנאי, יש לנו כמובן את איראן, כן, שגם יש לנו היום, כל אלה כדי לעורר את ישראל לחזור בתשובה. אם כן, יש לנו את זה. מעניין שמופיע פה הנגיף של הקורונה, נגע סרט אמנו הולך עם הזר, ויש לנו פה משהו מעניין, זה הפסוקים. הפסוקים, כיוון שיסוד הקיום של עם ישראל זה השבת,
ששת ימים עשה השם, יעשה מלאכה ביום השביעי, כמובן זה השבת, ביום שביעי שבת שבתון. ידוע שהשבת, חילול שבת, זה מה שמביא את כל הצרות לישראל, שעם ישראל הלכו במדבר, כתוב יבוא עמלק. איפה הסיפור? מיד אחרי שדתן ואבירם חילו את השבת, אז חז"ל אומרים, כבר בשבת, בגלל שחילו שבת, לכן בא עמלק. תמיד חילו שבת. כן, דתן ואבירם, שמות יפו, זה שמות מתאימים מאוד ככה, זהו. דתני ואבירם יש לנו היום לצערנו. יכול להיות, כן, זה מה שהביא חילו שבת. מה נעשה, מבטיחים את זה, כל אלה שם להמון עם, כן? תבחרו בנו, ניתן לכם חילולי שבת, יוכלו לראות כלניות בשבת, יהיה לכם ממש. לא, זה מה שלצערנו מביא את הצרות, ככה זה לא אומרים, ביאת המשיח, גימת החילול שבת. יש חילול שבת מונע את ביאת המשיח, רואים את זה, מחכים למשיח, כולם שואלים. אתה אומר, הנה, התאריך מופיע. כן, נכון, התאריך מופיע, אבל גם מופיע, גם שובה. יכול להיות, מעניין, מופיע פה הנגיף, מעניין. מופיע פה כמו שירת שבת, ומעניין שגם מופיע פה פסח, ייתכן שזה תהליך ששייך לפסח, אבל שיש קשר בין פורים לפסח. ידוע, רש"י אפילו אומר, מרבים בשמחה מפורים לפסח, היות והזמנים האלה זמנים של מזל ישראל, יש להם מזל. אם כן, הוא המעניין ביותר, כפי שאמרנו, שרואים פה את הקשר המעניין, ומעניין פה שירת הים, והיה לי לשוע גם מעניין, שירת הים כתוב, המדרש אומר, כתוב, אז ישיר משה, לא אז שר, ישיר מרמז שגם בגולה לעתיד, תהיה לנו תשועה, יהיה לנו ישועה, ואז נשיר לשם, שיוצא מהתל הנצח, כן, לא יומן. לכן יש קשר בהופעה של הפסוק של שירת הים, לטבלה הזאת. עוד טבלה מעניינת, מאוד משפעותית, כן, של ים מופיע פה, יבואו. משיח ותקווה כמובן, וכל זה באמת מופיע, כפי שאמרנו, טבלאות אחרות. הנה פה יותר מרוכז מה שראינו, גם שירת הים, ולמשיח יבוא פורים, כאן רואים קצת דברים ברורים, מצב שנפיעה לה כמו שראינו, והפסח, הידיעו, מה כל אלה באותם מקומות מעניינות ביותר. מה שעוד מעניין זה שיש עוד משהו אחר, מעניין, כלומר בדילוגים שיש בהם רמז לפורים, וזה אדר תשפ"א, פעם אחת בתורה מופיע אדר תשפ"א, כלומר כאילו בחודש אדר תשפ"א יש משמעות. אם כן, מה מופיע פה? לא יאומן, מופיע פה תשפ"א אדר, מה יש באדר? יום פורים, דילוג קטן ביותר, הקטן ביותר בכל התורה, יום פורים, מעניין. לא יום פורים, תקווה גדולה שמת, נזכה לגאולה. נו, אבל מה צריך? צריך תשובה, כן? כי מה אנחנו רואים פה? מאוד מעניין, רואים פה עוד פעם את התשועה, ישועת המצא לנצח, ודרך אגב מופיע פה הדסה, כן, הדסה, ידוע למקרה הדסה בגלל ש... היא הביא את הריח טוב בנשמות ישראל, לכן גם אסתר, גם מרדכי, על שם הבשמים, מרדכי, השניים קשורים לריח, לפי הריח הקדוש החודש, קשור לחותם, לאף. בכל זמן יהיה זה הריח, מה הריח זה הפנימיות, נו, ברוך השם, הם שמעו למרדכי ואסתר וניצלו, שמו, הריח הטוב של הנשמה, התגלה, אבל בשואה מה נעשה, צחקו על הרבנים, להגו עליהם, אפשר לראות בספר שלנו, השואה בדילוגים, כל מה שכתוב, מה שהרו הבנים אמרו, אדם פורסם דברים, אמר להם, הרב מסלם תמר, לרפורמים, אתם מתחילים עכשיו לעשות שולחן ערוך חדש? תכף יבוא מנירנברג, הנאצים יעשו נגדכם, זה ידוע, זה הכל כתוב, מפורסם. אם כן, מעניין, סרטן אדם היה, בכל זאת פה אנחנו רואים, שחודש אדר תשפ"א יש משמעות, יום פורים בו, כורש, מעניין, משיח, מי שאמרנו נקרא משיחי, וגאולה, תקווה שגאולה תהיה, שאליהו יהיה, שבן ישי יבוא, יש פה גם בן ישי, מעניין. אם כן, גם
פעם אחת בתורה, כמו עם משיח, זה פורים ממש, הכל הולך ביחד, אם יודעים להחשיבו קצת, מה האפשרויות, פעם אחת בתורה שמופיעה עם פורים, אדר, כן, לא צריך סטטיסטיקה היום בשביל זה, צריך רק common sense, מה שנקרא, מה נעשה שהיום ה-common sense קצת חלה, ש-common sense, לא משתמשים פה, פשוט רוצים את ה... שכל בשביל דברים אחרים, שיכלו לך לשבת ואחרים. אבל מה שמעניין זה שישועה ותשועה מופיע הרבה פעמים. דרך אגב, הגימטריה של התשועה זה השנה הזאת, 781. כן? התשועה. זה היה תשע"ו, נו, אפסן תשע"ו, ויש... צריך להוסיף חמש, אין תשע"ו. אבל מה שמעניין שבמילה תשועה יש גם אותיות שוואה. כן, שווה. למה כשיש שווה ויש תפילה, אז הקדוש ברוך הוא שומע, ויזכו, ואתה שבתם אל האלוקים, ואז זכו לישועה, יציאת מצרים. יסוד חשוב, השווה, הקדוש ברוך הוא, היא מביאה את התשועה. אם כן, כפי שמענו, תבואה מעניינת, והנה פה למעשה עוד, אותו גילוי למעשה, רק יש פה תוספת של מילים, המשיח פורים, נכון, זה גילוי, אבל יש פה תוספות של הגאולה, המשיח והתפילה, יסוד בפורים, כשיב שהתפילה יש לה כוח חזק מאוד, גם לימוד התורה, לפי הפעמים, צריך לימוד תורה, צריך תפילה, ואז נזכה לבן ישי, למשיח בן יוסף, אבל עוד פעם, אמונה, אמונות, כן, הרבה אמונות, הרבה ברכות, בכל זאת, מאוד מעניין, נוצא טבליים, תוספת מילים, הכל במקום אחד. אם כן, טבלה מעניינת משמעותית, כשהדילוג הוא 5776 תשע"ו, וכדאי לעקוב אחרי זה, לראות כמה הדברים מדויקים, כמה משמעותיים, או יש פה משהו חדש, גם קשור לפורים, מה שלא יאומן. מה אנחנו רואים פה? בעצם קשור לגאולה, אפשר להגיד את זה נכון. מה שמופיע פה זה משיח השם. בא. משיח השם בא. והוא לא יבוא לבד, יבוא עם עוד משיחים. יש לך, מה זה משיחים? יש משיח. עוד משיחים. אז זה מה שחזל אומרים, שהראשי תיבות של משיח זה מנחם שילה, ינון וחנניה. לא הכוונה שהוא ארבע בשמות האלה, אלא שהכוונה שהמשיח... יהיו לו ארבע משימות, מנחם לנחם את ישראל, וחנינה של חנינה לישראל, שילה שילה, כלומר שיביא את העולם להכרה, לתרומה של ישראל לעולם, שמשיח מביא לעולם, ויביאו שילה, יתנו לו שילה, רק להשים אותו בשוחר נקווה. בכל זאת, משיח השם בה, עם משיחים, מינימלי בכל התורה, מה הסטטיסטיקה שעברה. ועוד פעם, זה השמות של אותם, שילה, כן, ינון, מנחם, מליהו, שבוע המשיח ביחד, והגבלה, מעניין, ומה כתוב פה, ויחלוש יהושע את עמלק, המלחמה עמלק, והוא יצטרך להוריש אותם, לא לחסל אותם, מי זה עמלק של ימינו איראן? לא, נקווה שאותם יצליחו לחסל. יש טבלה מעניינת ש... הראינו, לא הבאנו את זה פה, טבעה שמשיח יחסל, שאש תיכל את עמלק גוג, ממש עם פורים ביחד, זה הופיע טוב. אנחנו רוצים להתרכז בעיקר בתופעה המעניינת, שאנחנו רואים את ה-5776, עם הטבלה וכל הדברים משתלבים ביחד. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית ויותר, ואני לא ספק שמלמר אותנו שאנחנו נמצאים אוטוטו במצב שהמשיח אפשר לראות אותו, אבל מה צריך, מה נעשה? שהרמב"ם אומר צריך תשובה, כבר הבטיחה תשובה, כי אני צריך לחכות שמשהו יכריח את ישראל בתשובה. מאוד מאוד מעניין, התופעה מאוד לא פשוטה, מאוד משמעותית, והתבוננות בדברים רואים שכל הדברים רחוקים מלהיות מקרים, והכל מתאים. למסורת שלנו, שהקודים בתורה, זה היסוד והסוד, כן?
זה אחד מהדרכים שהתורה נלמדת, וכן, מביא אותו הרוקח, מאוד מעניין, הרוקח מביא 73 דרכים, מאוד בספר בראשית, הרוקח הוא בכלל מאוד שונה, איזה מהראשונים, הוא מביא 70 ראשי תיבות, סופי תיבות, אמצעי תיבות, המפתחות, הדבש, אלבם, כן? מביא 73 דברים שגימטי החוכמה, ואחד מהאלה זה דילוגי אותיות בתורה, כמו שדיבר הרמ"ק בפרטי סימונים, ושאר הסירוף ידוע, אבולעפיה מביא את זה, אחד מספריו, ורבינו בחייא לפני 800 שנה בערך, כן? ספר בראשית, פרשת בראשית, פרק ב' שעניין המאורות, וזה אומר, כן, יש סוד של דילוגים בתורה, ועל פי הסוד הזה הוא אומר שזה, יש הרמז למולד הראשון של ההלבנה, שזה היסוד לכל מה שאנו עד השם עונים. הוא אומר, תיקח את האות ב' של בראשית, לספור 42 אותיות. תגיע לאות A, 42 אותיות לאות ר', 42 אותיות ד', בערד, מי שיודע, בערד, זה הסוד של העיבור, בעד יום שני, A, השעה חמישית, ר' ד', 204 חלקים, כן? זה, מזה מונים מה שהגמרא בראש השנה אומרת, שכל חודש של הלבנה הוא 29 יום, בשמש שעות וצפסק חלקים, על פי זה בונים כל פעם, והגענו לדעת היום להכיז את הכנסת אלפי שנה, מתי המולד, מתי, כן? המולד יהיה ככה וככה חלקים, והכל בגלל הסוד של בערד, כן? כן, זה היסוד של הדילוגים. ב-42, שם השם, מעשה בראשית, ידוע, בית הלא וחוק, גדרתי מנחה. אם להכל יש הסבר, הכל מכוון, והכל ברור וידוע, מי שבאמת מתבונן כראוי. כן, טבלות מעניינות וחשובות לימים שלנו, לא ליום שלנו, ליום שלנו, לפורים, שיהיה לנו מחר בערב, אמנם פה בארצות הברית יהיו קצת יותר אבל זמן, אבל זהו זה, יום חשוב ביותר של פורים. בהרצאה שלנו, מי שראה את ההרצאה שלנו, הרצאה על אותיות, על סוד אותיות פורים, אפשר לראות את זה ביוטיוב, סוד אותיות פורים בעל, ותראה כמה הדברים מסתרים רק באותיות, לא בדילוגים, באותיות פורים, עולמות שלמים, מה זה פורים, מה הכוחות של פורים, מה הסגרות של פורים, ממש, אפשר לראות את זה ביוטיוב, תכתבו שם, הרצאה, גלזרסון פורים, אז תראו גם באנגלית, סיקרט אוף פורים, גלזרסון. טוב, נו, ניתן השם שבאמת, יפתח השם את מוחרינו, נראה דברים, כמו שצריך לראות, מלא הרזה את השם, ואז נזכה במהרה לגאולה השלמה.